רוח הלחימה של צה"ל מכה במלוא עוצמתה את עזה. אנחנו נכה מכה ניצחת באויבים שלנו. זאת המשימה שלנו היום, ואנחנו נחושים מאוד להשיג אותה. בחלוני אני רואה רחוב כמו נגועה ואנשים לעבודה יום המוחי ותינוקות של בית רבן עם הילקות שעל גבם ובידם תמרצי תספוכים אנחנו ממצאים על הפיר מדרום פתאום זה בא ומתבהר ולעצמי אני אומר 2-3 בטוח ביכולתכם, תפעו להתקפה, בהצלחה. לא, לא.